סוף סוף הם נפגשים בפרשת ויגש, יוסף ויהודה. אחרי מחלוקת ארוכה ביניהם בזמן של הפיוס. מה רצה יוסף? יוסף רצה ייעוד קוסמופוליטי, הוא רצה שהמשפחה של אברהם יפרו את התרבויות הגדולות, את מצרים, ולא רצה כל כך בפרטיקולריזם. לעומת זה, יהודה רצה עד רבה, פרטיקולריזם מוחלט, רצה שהמשפחה תתיישב בארץ ישראל ותשכח את כל העולם. בסופו של דבר, יעקב שולח את יהודה לפניו אל יוסף להורות לפניו גושנה. מה המשמעות של הדבר הזה? רש"י אומר, מה זה להורות לפניו? לסדר לו מקום שבו הוא יתיישב לפני שהוא מגיע. אבל אחר כך רש"י מביא פירוש אחר. להורות מלשון הוראה, לבנות לו בית תלמוד, כלומר איזושהי ישיבה, שמשם תצא הוראה. מה הכוונה של הדבר הזה? יהודה ממונה ראש הישיבה על ידי יעקב. כלומר, השיטה שלו שצריך קודם כל להתחיל מהייחוד הלאומי שלנו, היא זו שקובעת. אבל, היא זו שנפסקת להלכה. אבל, בכל זאת, אנחנו רואים שהוא שולח אותו אל יוסף. זה ביטוי מאוד מיוחד. זה בא לומר שגם יהודה יש לו מה ללמוד מיוסף. מה יש לו ללמוד? יש לו ללמוד מה שנקרא מדעי המדינה. יוסף שימש כסגן המלך. אדם כזה יודע מהי פוליטיקה. ויהודה צריך להבין שהתקווה המשיחית, התקווה של שיבת ציון, עוברת דרך הממד הפוליטי. באותה המידה גם, בעידן החדש, הקדוש ברוך הוא שלח לנו יהודי שגדל בתרבות המערבית, שלמד את מדעי המדינה, והסביר לרבנים שכדי לשוב לציון, צריך לעבור דרך הקמתה של מדינה. בעצם אפשר לומר שגם יהודה וגם יוסף עברו שינוי. יוסף מקוסמופוליט הופך בסוף להתרמה של משיח בן יוסף, השאיפה הציונית, ואילו יהודה לומד גם את היסוד האוניברסלי של הייחוד הישראלי, ובזה מבשר את משיח בן דוד. אפשר לומר שבין יוסף ליהודה נעשית איזושהי ברית תיאולוגית פוליטית שקושרת את הרוח של יהודה אל החומר של יוסף.